מה, אני לא אראה ככה עוד 20 שנה? תראי איך אני נראה כמו אובמה. My fellow Americans. אמירי שלי, המון מזל טוב ליום הולדתך. אבל אתה יודע, אני יושב עכשיו יום רביעי פה על הגדר, בגלל שהחברים שלך לא רוצים לבוא היום וגם מחר, ואנחנו הולכים לאכול אותה במשחק קלפים היום. אני קצת מבואס, אבל במזל טוב, מזל טוב, אושר ואושר, תצליח בכל דבר. אמיר היקר, אני מאחל לך באמת כל טוב, אהבה גדולה מאוד. אני כל כך שמח להיות כאן במסיבה הזו, שגם גיסך היקר, זיו, נמצא איתנו בין החוגגים. זה אירוע מאוד משמעותי גם לאחר בתך הקטנה. הלאה בנדר בן 40, יום של מזל טוב אח שלי, המון בריאות, המון הצלחה, אוהב אותך המון המון המון, נשיקות. הלו חבר שלי, מזל טוב. תאמין או לא, אני מתרגש מאוד. כיף לי שאתה חבר שלי. אתה חבר טוב, אתה איש טוב, אתה רודף צדק, אתה רודף צדק מוגזם לפעמים, אבל אתה אמיתי, אתה חבר מדהים. אני אוהב את הדרך שעשית ומה שעשית ואיפה שהגעת, מדהים, ראינו את זה, אנחנו החברים תחת לעיניים, מדהים, מדהים, כיף חבר כזה. אם אנחנו לא יצאנו, שלנו, לא יכול לצפות, גם המבוטח שלנו כשהוא, אז הוא לא אשם, זה לא שהוא עשה טוב. הקלטה 799 בנדר, שיהיה לך המון מזל טוב, בריאות, אושר, שמחה, אוהבים אותך, העצם כואבת, מחבקים, מנשקים, איפה אתה אוחיו, לא רואים אותך בתמונה, רוץ אלינו, רוץ, תאכל לבנדר מזל טוב, מהר, מזל טוב, אני רוצה להגיד לך שלקחתי מאוד קשה את העובדה שלא שיחקנו בחמישי. כן. זה באסה איתכם. בנדר, אני אוהב אותך. יאללה, יא בנדר, יא משוגע כל כך. בנדר, אח שלי, מת עליך, אתה בן אדם, אין, נפש, כולך נפש אחת גדולה, אין לך גוף, אתה נפש, ואתה יודע מה אתה רוצה, ואתה אמיתי, ואתה תהיה שופט, בנדר השופט! מזל טוב, כפרה עליך. בנדר, אח שלי היקר, המון מזל טוב, אחי. שיהיה לך המון בריאות ואושר. אני מאחל לך את כל הטוב שבחיים. אתה איש יקר, חבר טוב, אוהב. אני בשעה מאוחרת בעבודה עושה לך את זה, אבל אני לא מפספס. אני מאוד אוהב אותך. אתה חבר אמיתי וטוב. ואומרים, מי שיש לו חברים שהם טובים, זה עדיף על כל דבר אחר בחיים. וברוך השם, זכיתי בחבר, אח ורע, שבכל מצב, בכל סיטואציה שנהיה בחיים, לא משנה מה יקרה, הוא תמיד יהיה ראשון,
להיות חלק מהפרטיה, והוא אף פעם לא ישבור את השולחן. אני חולה עליך, אח שלי. נשיקות, המון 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 מזל טוב. אמיר בנדר, מזל טוב. תגיד, אמיר בנדר, מזל טוב. What is it? אמיר בנדר, מזל טוב. Happy birthday. בנדר. Birthday. happy birthday. Birthday, happy birthday. happy birthday for Bangkok. Happy birthday for Bangkok. בנקוק, בנדר, מזל טוב, עיניים שלי, מזל טוב, כפרה עליך, עיניים שלנו. אוהבים נקניקיות? כן! הזכרת את הצדיק הרב שפירא, לא תגמור את שנתך רשע מרושע. כן, לבלנדר יש יום הולדת היום. יש לו מחר מסיבה, תגידו לו מזל טוב לבלנדר. מזל טוב לבלנדר. בלנדר. זוכרים שהיינו אצלו בבריכה? כן, היה כיף. מזל טוב גבר! מזל טוב בלנדר. תראה מפה. תראה מה יש לך פה, תסתכל איזה גודל, יאללה! מצאנו, אמרנו נגדל, אין ברירה. אח שלי, שיהיה לך מזל טוב, הרבה מזל טוב, אחותך שיגעה אותי בשביל לשלוח לה את זה. הנשמה, אם אני מקבל דוח, אני חונק אותה. מי עושה לי קרביים מאחורה? לא חיתה קרביים מהר! נו, חצופות. ביי אח שלי, שיהיה במזל טוב. אחי היקר בנדר, אני אוהב אותך, אתה חבר, אתה אח שאף פעם לא היה לי ויש לי. אתה גטקס אהוב, אתה מרנין, אתה החיים. I love you אח שלי, מזל טוב, עד 120, תחזיק מעמד רק עוד 80 שנה. בנדר אחי היקר, אני מאחל לך מזל טוב, מי ייתן וכל משאלות לבך יתגשמו. מאחל לך את כל הטוב שבעולם, מאחל לך להישאר כמו שאתה, חבר אמיתי, בשעות משבר יודע להגיד את המילה הנכונה, בשעות שמחה יודע לשמוח איתך. אחי, אני מאחל לך רק שמחות בחיים. אמן. בנדר אח שלי גיבור, סטיבי בי.ג'יי, ריק, סן אנטוניו, בנדר קורבלנט, העורך דין. מזל טוב, כפרה עליך, מזל טוב, אושר, בריאות, אהבה, כל הטוב שבעולם אני מאחל לחבר היקר שלי. 25 שנה, אנחנו שילינג, 25 שנה אנחנו מכירים. אז אאחל לך את כל הטוב שבעולם, שיהיו לנו עוד 25 שנה של חברות טובה, אתה חבר אמיתי, אח, כל הקריזות שלך, אני חולה על החיים שלך, ורק טוב ואושר ובריאות, וכל הטוב שבעולם. אוהב אותך אח שלי גיבור. עדי, תביא את המסך. כן. אני לא יכולה, אני עסוקה עכשיו. טוב, מה ביקשתי? תביא צלחת. אז תשכחי את הרוטו. מי ביקש צלחת? כאן 6. מזל טוב אמיר, אוהבת אותך. יום הולדת שמח, עד 120, נראה אותך עוד כמה ימים. אוהבת את כולם, מתגעגעת. מה אתה? מה קורה כפרה? אללה קטע. יש לך 40, יא אחוז שילינג. מזל טוב נשמה. חולה עליך, מת עליך, מתגעגע אליך. אל כולכם. ויאללה, ונהיה בקשר, יא אחוז שילינג 40. יאללה קטע. מה אתה? מה אתה משחק אותה? מה אתה משחק אותה? תגיד לי, יא אחוז שילינג. מת עליך. ביי. בנדר אח שלי, המון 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 מזל טוב, אני אוהב אותך, מאחל לך המון המון מזל טוב, אני מצטער שאני ותומר לא יכולים להגיע, אנחנו באירוע, איך שאנחנו מסיימים אנחנו מגיעים. אוהב אותך המון המון המון, נשיקות לכולם. זאת המסיבה האחרונה, כן? תרפלק. יאללה. לא, עדי. לא אומרים יאללה. כן. אקשן. זאת המסיבה האחרונה, כן? תרפלק. וזה הרגע
הרגע הנה בשער, מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. וקדימה אל האופק, אל השמש הטובה, זה רחוק אבל תגיע, קצת עייף וקצת צמא לאהבה שמחכה לך, תקטוף אותה כפרי בשל, ואז תנוח, תרדם בצל, וזה הרגע הנה בשער, מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר, וזה הרגע הנה בשער, מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר.